כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. בת שלום, חברים, ידידים, קרובי הישיבה, אהובינו, חיילים, כל מי שנמצא, כל מי שרואה. סוף הפרשה, פרשת משפטים, אנחנו לומדים את הפסוקים, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אומרים חז"ל, בשעה שהקדימו נעשה לנשמע, ירדו 60 ריבו, 120 ריבו מלאכי השרת, וקשרו שתי כתרים לכל אחד, כן? מה זה 60 ריבו מלאכי השרת, שתי כתרים לכל אחד? מה זה לקשור שתי כתרים? נעשה ונשמע. זה מיוחד מאוד. בדרך כלל, בן אדם הוא קודם כל רוצה לשמוע, ואז לעשות. כמו שחבר שלי מבקש ממני טובה, הוא בא לי, אומר לי, תעשה לי טובה. אז הוא אומר לו, רגע, מה הטובה? בוא נראה בכלל שאתה מדבר איתי בכיוון. אומר, תעזור לי להרים משהו, אני מסכים. קודם כל נשמע, נקשיב, נבדוק אם זה מתאים, ואז נעשה. אבל בני ישראל לא היו ככה. הם הקדימו את הנעשה לנשמע. הם אמרו, לא משנה מה, אנחנו עושים. אחרי זה, אנחנו שומעים. אומרים חז"ל, ירדו מלאכי השרת, וקשרו להם שני כתרים. אז כולם שואלים, למה שני כתרים? אני מבין שהנעשה שלהם הוא באמת נעשה שראוי לכתר. ראוי למלכות, ראוי למלוכה. כזה מעשה זה מעשה גבוה. כשחבר שלך הוא חבר אמיתי שלך, ענן בתמימות סגינן, שאנחנו בטוחים מהקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים קודם כל נעשה. באמת זה מעיד על זה שאנחנו זמינים להיות, שאנחנו רוצים לקיים את המצוות, לא משנה מה המצוות. זה חברות אמיתית. אז באמת זה נעשה בדרגה אחרת לגמרי. יש הבדל עצום בין נשמע לנעשה, שאני קודם כל בוחן האם אני רוצה לעשות, אני עומד במרחק, וכשאני בוחר לעשות זה בגלל שאני רוצה. לבין נעשה ונשמע, שאני עושה את זה בגלל שהשם ציווה. לא משנה מה הציווי, אני אעשה, אני אנה זמין, אני כמו מלאכי השרת. אני הולך לעשות את הדבר הזה. בסדר, אז מגיע כתר אחד. אבל הנשמע הוא אותו נשמע. למה מגיע להם שתי כתרים? בסדר, שמעתם כמו שכל אחד שומע. אומרים רבותינו, לא. גם בנשמע שלהם, זה לא אותו נשמע. יש הבדל בין שמיעה, שכל המשמעות שלה זה לשמוע כדי לעשות. שאני מקשיב, למה אתה מבקש ממני? מה אתה רוצה ממני? למשל, אתה אומר לי, תעשה בשבילי טובה. בסדר, אני צריך לשמוע כדי לדעת. זה כל השמיעה, כל האוזן שלי, היא מכוונת כדי לעשות. זה שמיעה שהיא בדרגה של העשייה. אבל אם אני רוצה לשמוע אחרי הנעשה, זה שמיעה אחרת לגמרי. זה שמיעה שאני קורא אוזן, רק להקשיב לשם השם. כי לעשות אני אעשה בכל מקרה. זה שמיעה שהיא תורה לשמה. יש ללמוד על מנת לעשות. זה חשוב, תדע מה לעשות. אבל עצם הלימוד שאדם עושה, עצם המפגש עם התורה, זה יתגלה בנשמה. אז כתר אחד קיבלנו על נעשה. ענן בתמימות סגינן. אנחנו רוצים לעשות וזמינים להיות. זה כתר אחד. הכתר השני, שהנשמה שלנו והשמיעה שלנו, קריאת האוזן שלנו היא לא רק מנת לעשות, אנחנו רוצים, השמיעיני את קולך, כי קולך נווה, מרח נווה. תשמיעי לנו, עצם השמיעה היא מעלה בפני עצמה. אחרי זה גם נעשה את מה ששמענו. אז בשעה שהקדימו נעשה לנשמה, קיבלנו גם כתר על הנעשה וגם כתר על הנשמה. שבת שלום.